ברוך הבא, אני כל כך שמחה לראיין אותך עכשיו פעם שנית בעברית. האם אתה רוצה בכל זאת לספר לקהל קצת על עצמך? ייתכן שהם כבר יודעים, אבל בכל זאת. חלק יודעים, חלק לא יודעים, קשה לדעת מי בדיוק יקשיב, אז אני אספר את זה בקיצור נמרץ. אני בוגר פיזיקה בטכניון, שלאחר מכן הייתי בצבא במחשבים, ביחידה מאוד מוצלחת, ומשם שם פיתחתי מוצר תוכנה ראשון, ששימש בכמה מרכזי מחשב בארץ, זאת אומרת ללא תשלום, שהוא ייעל את מערכת ההפעלה המטופשת של IBM, ולאחר מכן במכון ויצמן, הלכתי למכון ויצמן ושם פיתחתי את מוצר התוכנה הישראלי הראשון שהגיע לשוק העולמי בצורה משמעותית. היה לפניי איזה תוכנה ייעודית לאיזה מכשיר צבאי שיצא לפניי לחוץ לארץ, אבל היה לה משתמש אחד פחות או יותר. אבל לפניי בהייטק היו לא תוכנה, או לא תוכנה בלבד, גם אלביט מחשבים צבאיים וגם אלסינט, מה שהקדים את ה-CT בזמנו, קראו לזה NMR, וגם סייטקס. הם היו לפניי, אבל הם לא היו תוכנת תאורה, והם ניגשו כל אחד לשוק צר שלו. אנחנו פנינו לשוק הרבה יותר רחב. כאשר הגענו לשוק הבינלאומי, היו שם רק תוכנות בארצות הברית ואחת מגרמניה, וזה הכל. ואז אנחנו נכנסנו, ולקוחות, בתור דוגמה, באמריקה, שבאו והדגמנו להם במשך שעה דברים שהם צריכים, שלוקחים להם שבועות, חשבו שאנחנו מרמים אותם, שבאנו עם משהו מוכן מראש. אבל אמרנו להם, תגידו מה עוד אתם רוצים, ואז עשינו את זה תוך עוד כמה דקות, ואז הם ראו שזה אמיתי, ואז הם ראו the best kept secret in America. ואותו דבר מה שעשיתי אז, היום אני מטפל בסוד השמור ביותר בהיסטוריה. לצערי, הוא שמור למרות שהרבה ידעו עליו, אבל מרוב השנאה והעוינות והנוכלות שיש בו מהצד הפלסטיני, אז שכחו את זה, וגם מי שזוכר וגם שומע, אפילו מאמין לכל הממצאים עד הסוף, לא מאמין שאפשר לעשות את זה משהו ברמת השנאה הקיימת, אבל רק רגע, אני רוצה אני לשאול. גומר, אבל חייבים להבדיל בין הפוליטיקאים המושחתים לבין רוב הציבור הפלסטיני. זה, תראה, אני רוצה לשאול, אבל בכל זאת, כן, בבקשה. בן גוריון ידע על הסוד הזה, נכון? לא רק הוא, הרבה לפניו. בן גוריון ובן צבי, כבר ב-1917 כתבו ספר, ששם בן גוריון מתייחס למוצא של חלק ניכר מהפלסטינאים, הוא אומר רק בשבילה יש כאלה עם צבע שערות אחר שהם שרידי הצבא הרומאי, או הצלבנים, אבל רוב רובם של הפלאחים הם צאצאי יהודים בעיקר. כן, הוא או לא ידע יהודה או ישראל, נכון? או שבטי ישראל. לא, לא, הוא התייחס בעיקר, עד כמה שאני זוכר, זה לא כך משנה, לצאצאי יהודים, והוא לא רחוק מהאמת, כאשר גם לפניו כבר בלקין, ישראל בלקין, כבר הוא היה אגרונום, הוא נשלח לעבר הירדן המזרחי לחקור שם מטעם השלטון העות'מאני עוד, והוא מצא במקום שנקרא ואד סריחן, הוא מצא שבט בדואי שהיו יהודים, ואז זה הדליק לו את הדברים, התחיל לחפש עוד, דיבר על זה, אבל דיבר לקיר, כן, זה מה שהיה, אבל היו דברים אחרים מעבר להנהגה הציונית, כן, אני לא הזכרתי את כל המנהיגים הציונים שהתייחסו לזה עד, בוא נגיד הרבה, עד לפני 100 שנה, אחר כך עוד קצת. אבל בכל זאת הם לא רצו למכור את זה לקהל הרחב. זה כאילו שזה היה לא, סוד לא, פנימי. בזמנו הקהל הרחב בארץ שהיה מצומצם,
לא מעט שמעו על זה, זה לא היה סוד, אבא שלי שמע על זה, זה לא היה סוד, אבל ב-1936 בן גוריון עוד אמר, אסור לוותר על גרגיר אחד מאדמת ארץ ישראל, והוא התכוון עד הירדן, אבל ברגע שהתחילו הפרעות, או מאורעות של 36-39, זה גרם לו לסגת. יצחק בן צבי כתב על זה הרבה, ומצאנו בספר שלו בשנת 32 הרבה על העניין הזה, ומצאנו הערות בכתב יד לגרסה הבאה, בספר האישי שלו ביד ויצמן. אבל הוא עזב את זה בגלל שהמאורעות יצרו כזה פער בשנאה, שאנשים התייאשו מזה. רק בן גוריון המשיך עם זה ב-56, אני יכול לפרט. הוא ניסה לייהד, לא לגייר, לייהד את הבדואים בדרום. אבל בן גוריון, כמו שהוא נתן ל-300 תלמידי ישיבה פטור מצה"ל בזמנו, אז הוא גם חשב שהחרדים הם מייצגים את היהדות, והביא אותם ללמד את הבדואים בדרום שישבו באוהלים. ברגע לי לדבר אבל בכלל רק רגע, הציונות לא הייתה תנועה דתית, נכון? הציונות הייתה תנועה לאומית, כי היו בה גם חילונים וגם דתיים וגם חרדים, אבל כולם היו יהודים, בין אם חילונים או יותר בכיוון של הדת במידה כזאת או אחרת. הציונות לא כללה אז, כפעילי, היו את התומכים, על זה נדבר גם כן, נוצרים, אוונגליסטים וכולי, זה חשוב לדעת, אבל הציונים עצמם לא תומכים, כולם היו יהודים הם היו מחילונים. ממוצא יהודי, אבל הם לא דגלו לא, לא. הם ביהדות. נחשבו ליהודים כי אימא שלהם הייתה יהודייה לפי ההלכה. הם היו הרבה חילונים וזה הרגיז הרבה דתיים, אבל ידענו אז בימים הקשים של אז, שלא לדבר על אחר כך, לעבוד ביחד. כן, באופן כללי היו חריגים, אבל בגדול כולם נחשבו ליהודים על קשת שלמה מהחילוניות הכי גדולה, השמאל, ועד הדתיות הכי גדולה. כולם היו יהודים, קראו לעצמם יהודים. אני הרצל, יכול להגיד מה בן גוריון בסדר, אמר. לא, אבל אתה יודע שהרצל היה מוכן לוותר לגמרי על היהדות. כל מה שהוא רצה זה חופש, וכבוד וכל זה. נכון או לא? הרצל לא התייחס לדת כדבר משמעותי, הוא גם היה מוכן ללכת לאוגנדה, שזה בניגוד לאמונה, לא, טוב, בסדר, אבל וגם זה הילדים רעיון שלו, חלק מהילדים שגוי. שלו עזבו את היהדות, וגם הוא כבר היה על סף ההתרחקות, אבל מה שקרה במשפט, ששם הוא אמר, בבאזל הקמתי את מדינת היהודים, כן, הוא, מה שאמיל זולה כתב וכל הדברים האלה, והוא היה שם עיתונאי מטעם עיתון וינאי, אז הוא הבין שהיהודים חייבים פתרון לאומי, והוא לא נכנס לענייני הדת, זה לא עניין אותו, משפט דרייפוס, כן, שעכשיו מזכירים אותו בהקשרים מקבילים. אז הוא לא, אבל צריך להבין קודם כל, וזה מה שחשוב שבן גוריון אמר, בן גוריון אמר הרבה דברים חכמים, ממש השראה נבואית, אבל שאפשר לדבר עליהם, אבל זה לא קשור לעניין הזה. בן גוריון אמר שמטרת הציונות אינה בית בטוח ליהודים, ובשביעי לאוקטובר ראינו את זה, אלא הגאולה המלאה והשלמה של עם ישראל, לא עם יהודי, עם ישראל. וגם קראו למדינה ישראל ולא יהודה כמו בבית כן, שני, נכון. כי זה נועד לעם ישראל המלא, לא רק לחלק היהודי שלו. טוב, בסדר. אז תגיד לי, כרגע בישראל, ישראל של היום,
איזה אחוז מהאוכלוסייה הישראלית יודע שהפלסטינאים הם אחינו מדמנו? אוקיי, ככה, גם פה יש קשת. יש אנשים שיודעים מצוין, ותומכים בי, ועוזרים לי, ומביאים לי מידעים. יש אנשים שמעו, בסדר, אוקיי, יש כאלה ששמעו ואומרים, זה לא יכול להיות, כן, זה לא הגיוני, ויש אנשים שאומרים, אולי בסדר, אוקיי, נו, מה עושים עם זה? העניין הזה הוא קשת שלמה, ואנחנו חייבים להביא את זה, וזה אחד המטרות של השיחות הזה, ליותר אנשים, למרות שהרציתי הרבה פעמים, אבל כמו שבגאולה הראשונה של יציאת מצרים, כתוב בגדה של פסח, שחשוב להרבות ולספר את הסיפור של יציאת מצרים, ככה חשוב לספר ולחזור את הסיפור הזה, עד שאנשים ייפול לאסימון. למה? כי כרגע עם מה שקורה, קודם כל נדבר על עזה. עזה אנחנו עושים ועושים והכל טוב ויפה, אבל לא יודעים איך לגמור את זה. עוד לפני שהתחלנו להיכנס לשם, אמרו אפשר לחסל את החמאס, אבל אי אפשר לחסל את רוח החמאס. וזה בדיוק מה שאני בא לעשות. והחמאס זה גורם אחד, החות'ים זה גורם שני, ואיראן זה הגורם המרכזי. ואני באיראן, בתור דוגמה, אני זורק כרגע משהו צדדי, הקבוצה הכי גדולה באיראן, לפחות 32 מיליון מתוך 90, הם צאצאי יהודים אנוסים. והם יודעים, רבים מהם שם, בייחוד בהנהגה היהודים, אחמדינג'אד, למשל, השם הקודם של המשפחה, בארמנית היה עושי טליתות, והם באו מעיירה שהתפרסמה בתעשיית טליתות. אבל לא רק זה, רק לפני חודש מצאתי ביישוב פה קרוב לרחובות מדרום שנקרא בני עיש, מצאתי שם קרוב משפחה יהודי של אחמדינג'אד. אוקיי, אנחנו הקבוצה הכי גדולה באיראן, הפרסים הם בערך 8 מיליון, בקושי 8 מיליון. ויש שם אזרים איזה 18 מיליון, וכורדים 13 מיליון, ודרוזים 5.5 מיליון, ובלוצ'ים שהם גם משבטי ישראל בערך 2 מיליון, וערבים קצת, ועוד כל מיני לא גדולים יותר מדי, ואנחנו ברגע שנוציא את האזרים לאזרבייג'אן, שהאזרבייג'אן טוענת שלקחו להם חבר ארץ, ואת הכורדים לכורדיסטן, יחד עם הכורדים של עיראק והכורדים של סוריה, ובעזרת השם ארדואן יחטוף גם כן, והכורדים של טורקיה, ונעשה כורדיסטן, אז באיראן עם ישראל, שרובו צאצאי יהודים, הם יהיו רוב גדול. והדרוזים כמובן תמיד חברים שלנו. אבל הם לא יודעים שהם עם ישראל, אפילו אם הם כך. מי זה הם? הצאצאי האנוסים יש שם ידע. אני קיבלתי את זה משני מקורות, כולל מהמוסד. יש שם ידע שהקבוצה הגדולה ביותר שם, יותר גדולה כמעט 2 מהזרים, ופי 4 מהפרסים, הם צאצאי יהודים אנוסים. לא חסר, אבל זה לא הנושא היום. לא, זה לא הנושא. אני חושבת שהפתרון באיראן הוא לא כזה. הפתרון באיראן זה להחזיר את בנו של השח, רזה פחלבי, והוא דווקא בקשר עם מדינת ישראל. אני בטוחה שאם יחזירו אותו, אז כל השיגעון המוסלמי הזה ייגמר. ככה, מה שצריך לעשות זה להפיל את המשטר הזה. העם באיראן, שהוא נגד, ברובו נגד המשטר הזה, וכל הצרות שיש להם עכשיו, מבחינת כלכלי, תזונה ודברים אחרים, אז גם אלה שהיום מוסלמים במידה לא מטורפת, יתחברו לאחרים, הם יחליטו מה שהם עושים. אנחנו לא צריכים להתעסק עם בן אדם כזה או אחר. זה לא התפקיד שלנו. אבל זה רק השלב הראשון שיקרה עוד
תוך חצי שנה לכל היותר. ההמשך יבוא, כל דבר יבוא בזמן שלו, אי אפשר הכל לאכול במכה אחת. טוב, לאף אחד בסדר, אין תיבה כל אני כך רוצה גדולה. לספר לך מה קורה כשאני מספרת לישראלים שאני פוגשת בארצות הברית, שהפלסטינאים הם מעם ישראל, הם אומרים, בסדר, אולי, אבל הם לא יסכימו, ככה הם אומרים. זה לא שאני לא, הם אומרים, הם לא יסכימו. אז איך אתה עונה הם, לזה? הם יעמדו בתור, הם צריכים את המאפיה שהשמאל הביא הנה במסגרת אוסלו, שאני תכף אפרט לזה, הם צריכים את המטורפים של החמאס שהביאו אותם למצב היום שבשביל שיהיה להם אוכל הם צריכים לתת את הצעירים שלהם שיהיו חלק מהחמאס וישלימו את המתים, והם רק לפני יומיים תפסנו 240 שבויים. למה? הם יודעים שלהיות בכלא בישראל יותר טוב ממה שלהיות שם, ועוד הרגנו גם עוד 100. למה? כי נגמרים להם הלוחמים, הם לוקחים את המסכנים, אין להם יכולת לאמן אותם כמו שצריך, אז הם מתים לא כמו זבובים, אלא כמו ג'וקים. סליחה על המילה, זה מאוד מצער שזה המצב. השנאה לחמאס רק הולכת וגדלה כל יום בעזה. ביהודה ושומרון יש תמימים שחושבים שהם גיבורים, אבל ברגע שאנחנו נציע להם אופציה אחרת, רובם, לא כולם, יעמדו בתור, ולא כולם בבת אחת, אי אפשר. אנחנו צריכים לחנך אותם בכל מיני כיוונים שאפשר לדבר עליהם, ואז לקלוט אותם בהדרגה. אי אפשר בבת אחת, חלפ לפ, את הכל לעשות. אבל ברגע שכולם ישמעו מי הם הפלסטינאים, שאנחנו לא גזלנו פה כלום לאף אחד כשבאו הנה, אלא, והיו פלסטינאים שאהבו ורצו אותנו, אבל המופתי חאג' אל-חוסייני שלח לשרוף, יש לי חברים בבידיה, שלח להם לשרוף את הבית, ואז הם ברחו מפה, והנכד חזר ושיקם את הבית. אוקיי, אז ולמה הוא עשה את זה? רק משיקולים של תאוות בצע, לא שום דבר אחר, אפשר לפרט. אבל ניתן לך לשאול את מה שרוצה. הם נמצאים במצב שקודם כל מי שלא יודע ידע. רק הבוקר קיבלתי בקשה ממישהו לשלוח לו את הספר בערבית באימייל, סופט קופי, עותק רך. אז הם יודעים והם רוצים, ויש לי המון אוהדים, וברגע שהדבר הזה יהיה רשמי מממשלת ישראל העיוורת, אז יותר ויותר ירצו את זה. מה הם צריכים את כל הצרות האלה? אפילו עבודה אין להם. מה? מי צריך את זה? מי צריך את השקר הזה? רק הפוליטיקאים המאפיה שגונבת כל שנה מועלת ב$2 מיליארד שהמערב הטיפש נותן להם, כי הם מציגים מספר כפול של עובדים ושל אוכלוסייה ממה שיש באמת. רק הם רוצים את זה. אבו מאזן שלחתי מישהו לדבר עם אבו מאזן, שאבו מאזן הזמין אותו והוא לא רצה ללכת, אמרתי ללך. אז הוא שואל, הוא מדבר עם אבו מאזן, אבו מאזן הוא נצר למשפחת רבנים, אפשר להיכנס לזה אחר כך. אז הוא שואל אותו, אתה לא רוצה את הפתרון הזה? אז הוא אומר, אם אני אלך על זה, לא רק החמאס ירצה להרוג אותי, אלא כל אלה שמסביבי, שגונבים כל שנה קרוב ל$2 מיליארד, כי יש קצת אחרים גם כן שלא על ידו, הם ירצחו אותי, כי הם רוצים להמשיך לקבל, אף אחד לא רוצה לגמור את הסכסוך הזה, כדי להמשיך לגנוב. יש לי, אחד האוהדים שלנו זה ג'יבריל רג'וב, שבטח שמעת את השם הזה. לא שמעתי. ג'יבריל רג'וב. אוקיי, אז יש כאלה ששמעו, בייחוד שזה בעברית, יש כאלה ששמעו. הוא בין היתר יושב ראש הוועד האולימפי הפלסטיני, והוא ידוע כאיש משטרה אכזר. הוא אומר עליי, כן, בתכף מדבר מי הוא אומר עליי שאני נכס לאומי לא מוערך. ג'יבריל רג'וב, שמו האמיתי זה גבריאל ארגוב. הם מעיירה שנקראת דורה, שכולם שם צאצאים של יהודים תימנים. כולם, מאלף ועד תו, ויש לי בלי סוף סיפורים, אבל אני לא נפגשתי איתו,
אבל איש הקשר איתו, שאני אומר, לא תדבר עם ג'יבריל רג'וב שיתחיל לדבר על זה, שנגמור את הטרגדיה, אז הוא אומר לי, תביא לו 20 מיליון דולר, אז הוא יעשה את זה. את מבינה מה קורה כאן? צריך להבין, ואני מקווה שטראמפ, אנחנו הכנו דוח של שחיתות, ואנחנו נביא את זה להאקבי, שטראמפ יבין שאבו מאזן לא רק אמר לו יחרב ביתך, אלא שמהכסף שהאמריקאים הטיפשים נותנים להם, בגלל כל השקרים שיש שקט, זה הסיבה היחידה שאין שקט. כן, כן, הכסף האמריקאי פוגע ואינו גם עוזר. אירופאי, גם אירופאי. הם רוצים להמשיך לגנוב והם חוגגים כל הזמן. כן, את זה אני מבינה. אבל תראה, איך אתה משתלט על הממשלה הישראלית? איך אתה... אני לא אשתלט. מי שמשתלט עליהם זה אלוהים. אלוהים מראה להם שהם לא מסוגלים לגמור את הטרגדיה הזאת. אנחנו נטפל בעזרת השם קרוב באיראן. אז מה, טראמפ יבוא ויגיד יופי, אני מביא לכם את סעודיה ואני אביא לכם עוד, אבל תקימו מדינה פלסטינאית, כי אני רוצה כבר סוף, אני רוצה להראות שאני פותר את הבעיות האלה. הוא אמר בכהונה הקודמת, הסכסוך היהודי הפלסטינאי הוא הבעיה הכי קשה בעולם. אני רוצה לפתור אותה. ואז הוא בא עם תוכנית המאה. כן? והיום מה שנשאר ממנה, אני אמרתי את זה גם באנגלית, זה 100 החטופים שעוד לא יחזרו, וה100 שנים של ג'ימי קרטר שנגמרו. זה מה שנשאר תוכנית המאה. הוא חייב לקבל פתרון אחר, ואנחנו בדרך להציג לנשים שלו את הפתרון אחר, אפילו שזה מה שאומרים באנגלית far-fetched, מרחיק לכת, לאף אחד לא יהיה ברירה לעשות את זה. לא רק שזה יפתור פה, זה ייתן את מה שבגוריון אמר. ברגע שאנחנו פה נעשה פה סדר, אז גם הפשטונים, הטליבן, שהם לכאורה שונאים אותנו, הם יהיו הראשונים שיבואו גם כן לעמוד בתור. ירדן ברובה הם צאצאי עם ישראל. בסוריה, כאשר הפליטים בחוץ, וארדואן לקח את החבר אידליב שם עד לחלב, עכשיו פחות או יותר, רוב מה שנשאר בסוריה שייך לעם ישראל. אני יכול לפרט, אבל זה עוד פעם לא נושא היום. בקיצור, מה אני אומר? שברגע שנעשה פה סדר עם הפלסטינאים, אז הכל, כל מגדל הקלפים של שונאינו יהפוך לאוהבינו, או לפחות ניטרלים, וחלק גם לאחינו בדם לפה. תראה, אבל אם זה סוד שבעצם כולם יודעים אותו. לא, מה פתאום כולם יודעים אותו? אם כולם היו יודעים, ברור שלא. לא, תראה, למה מצרים לא מרשה לפלסטינאים בעזה לעבור את הגבול? למה? כי הם יודעים שזה אלה אנחנו. לא, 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 לא. אבו סיסי למשל, הוא נצר למשפחת רבנים מססה, שקראו להם סיסאים, ובסוף נשאר איזה סיסי. ואימא שלו גם יהודייה, ונתנה לו טבעת עם מגן דוד, והוא לובש אותה. אבל הם יודעים, לא יודעים, השב"כ, מוחבראת, המצרי יודע, אבל זה לא אומר שכולם יודעים, בשביל זה יש כל כך הרבה שנאה נגדנו במצרים. לא יודעים מספיק. אז בסך הכל למה הם לא נותנים? כי אם יתנו, יאשימו אותם שהם חיסלו את הבעיה הפלסטינאית. זה לא פשוט, זה לא פשוט לעשות צעדים, כל צעד יש לו השלכות. כן, אנחנו לא יכולים, אף אחד לא יכול סתם ללכת. למה הסעודים לא אמרו שהם לא מוכנים לעשות איתנו הסכם במסגרת הברית האברהמית שטראמפ מדבר? כי הם רוצים שנקים מדינה פלסטינאית. למה? הם צריכים את זה, בשבילם זה סכנה יותר גדולה מאיראן, כי את איראן אנחנו נתפטר ממנה, אבל הם לא רוצים שהתנפלו עליהם, כולל מבפנים אנשים שבמשך עשרות שנים חונכו לשנאת ישראל, אז רוצים להראות להם, הנה עשינו משהו. אז אנחנו בעזרת השם נעשה את הפתרון הנכון, ואז כולם יעמדו בתור להתחבר איתם, כולל ג'ולני,
שנראה יותר קרוב לתיאודור הרצל מה שהרצל הלוי. טוב. אז האם יש לך גישה למשל אל אילון מאסק? לא, לא, לא. יש לי גישה למנהיגים ישראלים. כן, מעטים לא שמעו עליי. כן, בייחוד יותר ותיקים, אבל בארצות הברית יש לי חבר מאוד, שהיה בתפקיד מאוד מכובד באו"ם, שהיה עוזר מזכיר האו"ם למדע וטכנולוגיה, במשך 7 שנים בחלש על יותר מחצי תקציב האו"ם, והוא מכיר הרבה מנהיגים בעולם, שהוא חבר טוב של שר ההגנה הנוכחי האמריקאי. אז הכנתי תקציר באנגלית שיקראו, אז הוא לא נתן את זה לשר, כי השר יש לו משימות אחרות, אבל לא עוזרים של השר, והם אומרים לא שמענו על זה, מה זה? כן, אז קשה לחדור לתוך חומת הבורות, וזה התפקיד, מה שאת עושה יחד עם הרבה אחרים, טובים אחרים, זה להתחיל לעשות שבר וחורים בחומה הזאת, עד שהיא תיפול. כן. אז אתה חושב שתהיה לך גישה אל האקבי כשהוא יהיה בישראל? כן, כן, כי אנחנו, לא אני ישירות, אבל אנשים שלנו, גם הצד הפלסטיני וגם הצד הישראלי, קשורים, גם נפגשו עם יוסי דגן, שהוא יושב ראש מועצת השומרון, והאקבי יפגוש אותו. אז המטרה הראשונה, קודם כל להעיף לכל הרוחות את הרשות הפלסטינאית. אבל אי אפשר לעשות את זה, בוא נגיד יש לזה את כל הסיבות, אבל אי אפשר לעשות את זה בלי שמראים לאן זה יגיע בסוף. חייבים להראות לאן זה מוביל, אפילו אם עכשיו לא מדברים על זה ולא עושים כלום, כדי להכניס את זה בהדרגה. אי אפשר כזאת מהפכה להכניס ביום אחד. אבל בעזרת השם הוא ישמע, ואנחנו נתקדם ונקבל. ברגע שטראמפ יאמץ את הגישה הזאת, כי הוא רוצה להראות שהוא פותר את הדברים, הוא רוצה, ברגע שזה ייפטר בדרך הנכונה, אז כמובן גם לסעודיה לא תהיה בעיה, גם משפחת המלוכה הסעודית היא ממוצא יהודי, כן, ואנחנו לא ניכנס לזה כרגע, וגם ירדנית וגם אתה יודע, קטאר. אתה מצחיק אותי משום שאתה נשמע כמו אחד מאלה שאומרים, היהודים מנהלים את העולם בכל מקום. רגע, תבדילי בין מנהלים ובין הזהות. אני יכול להגיד לך שהרבה אנשים ברמה גבוהה בעולם הם צאצאי יהודים, צאצאים אומרים, למשל פידל קסטרו, דיברנו על זה אתמול, למשל כריסטופר קולומבוס באנגלית, כן, נפוליאון, רוב מייסדי הקומוניזם הם היו מיעוט יהודים, אבל היה ליהודים השפעה, וכמעט כולם צאצאים אומרים. אני מדבר על הבכירים, אם מדברים על לנין, אם מדברים על מרקס, אנגלס היה יהודי, לנין היה בן של מומר או מומרת, לא משנה, סטלין היה נכד של יהודי. אני יכול לתת, אם סטלין מעניין, אפשר לדבר, גם היטלר היה רבע יהודי בה. טוב, בסדר, אז ברגע שכולם יהודים בכל כל העולם, שליטי המפרצי, כל שליטי חצי ערבי, אני רק לא יודע על תימן ועל אומן, כולם ממוצא יהודי. כל השליטים, כווית למשל, אם היית בארץ בזמנו היה שדר ספורט שקראו לו ניסים קיוויתי, אחרי נחמיה בן אברהם, אז בצופים יש כאלה ששמעו את זה. ניסים קיוויתי נולד בשם ניסים כוויתי, על שם השבט של השליט הכוויתי. וכל האחרים גם כן, אני עוד פעם לא יודע על אומן, לא יודע על תימן. זה נכון שהיהודים לשעבר מנהלים חלק גדול מהעולם. אבל לא היטב, זלנסקי, לא עושים את מה זה עם היטב. זלנסקי? מה עם קרייסקי?
מה עם בלינקן? חסר? הנשיא של ונצואלה לא מדבר יותר מדי, מי יודע למה הוא אוהב אותנו? כן, לא חסר, לא חסר. קולומביה, מי זה כל ברוני הסמים? אותם יהודים פושעים שהיו בכלא בספרד, שהיה גירוש ספרד, לא ידעו אם משחררים אותם, משולחים אותם, שחררו פושעים, אם מחזיקים אותם, לא גירשו יהודים. את שומעת או שהשימפנזה מפריעה? לא לא, גירשו אני יהודים, שומעת, מה אני עשו שומעת, אותה? אני רק לא יודעת העלו מה אותם להגיד. על אוניות של קולומבוס, והם התיישבו בקולומביה, וקראו לה על שם קולומבוס, ורוב הלבנים המקוריים של קולומביה זה הם, ויהודים או אנוסים אחרים שהצטרפו אליהם, והמולטים הם חצי מהם בערך. זה הרוב, אבל יש שם משפחות עם מסורת של פשע, ואלה ברוני הסמים של קולומביה. שמעת על ז'אן לפיט? איך? ז'אן לפיט, לא. שודד ים שהציל את אמריקה. אה, הייתה לו סבתא יהודייה. שוף, היו בג'מייקה, היו שודדי ים יהודים שישבו שם והתנקמו בספרדים, באוניות של הספרדים, עד שחיסלו אותם. כולם היו יהודים, היידיש פיראטים. יידיש זה אשכנזי, הם לא היו אשכנזים, כן, נכון? כן, אבל ככה קראו להם. מי קרא להם ככה? לא יודע, יש איזה שיר על זה בארץ. לא יודע אם טוב, קראו להם, אבל זה המושג של פיראטים יהודים. מה בקשר למצב בלבנון? מה יקרה שם? תראי, קודם כל, אני מקווה מאוד, והגיוני ביותר שאנחנו נתקיף את איראן לפני שטראמפ ייכנס לנשיאות, שלא יהיו לו פרטנציות לעשות איתם הסכם. למה? לא שלכאורה זה רעיון רע, אלא שכמו את כולם, הם ירמו אותו. ההסכם שעשה אובמה, כן, לכאורה הם הפסיקו להשאיר ולעשות משהו. הם בנו בלי שבדקו את זה ובלי שהיה אפשרות לגלות 4 אתרים חדשים, ושם הם עשו את כל הפעילות שלהם כל הזמן הזה. יש דבר שנקרא תקיע, לרמות את הצד השני שלכאורה או בדיוק אויב שלך, כאשר יש לך משא ומתן. אין מה לעשות שום הסכם עם המטורפים האלה. אז חס וחלילה שטראמפ לא יהיו לו פרטנזיות, להראות הנה, אני הצלחתי לעשות הסכם, כי הוא הצליח, רק הם ירמו אותו, להבדיל מצפון קוריאה, שהם לא כאלה רמאים, אז הוא לא הצליח שם לעשות. אז זה סכנה, בשביל זה חייבים להפציץ את איראן לפני טראמפ, וביידן שלקח את הגלורי פה בכל מה שעשינו, למרות שהוא עיכב אותנו ומנע מאיתנו כל מיני דברים, לא משנה כרגע, אז הוא ירצה לקחת הגלורי גם על זה, אפילו שזה לא ייגמר בתקופה שלו, אבל ברגע שזה יתחיל טראמפ כבר לא יכול לעצור את זה. אז עכשיו, למה אני מדבר על זה? ברגע שזה יקרה, האיראנים אין להם הרבה מה לעשות, הם יבקשו מהחיזבאללה, ממה שנשאר שם, שנשלט על ידי מפקדים איראנים, והם מביאים את הכסף בינתיים, עוד יש כסף בשבילהם, לא בשביל התושבים של איראן שאין להם מה לאכול ודלק וכולי, אז הם יצטרכו לראות עלינו כל מיני דברים, כדי, יחד עם האיראנים ויחד עם החות'ים, וכדי זאת אומרת לא יהיה לה ברירה, ואז יהיה לנו תירוץ לא לצאת משם, ואז צה"ל יוכל להישאר שם, ואז התושבים יוכלו לחזור בצפון ליישובים, כן, אבל ברגע שאיראן תיפול, אף אחד לא ייתן לחיזבאללה יותר כסף, ואז הם יתפרקו, ואז לא ייקח הרבה זמן, כן, יחסית להיסטוריה של המזרח התיכון, לא ייקח הרבה זמן, ויהיה גם שלום עם לבנון, ואחר כך גם מסוריה או ההפך, זה לא משנה, זה לא משנה. לאף אחד, אחרי כל, את יודעת איזה סבל, כמה פליטים יש בלבנון? כל כך הרבה סבל, עוד לפני שהתחילה המלחמה, כבר עשו שם החיזבאללה נזקים עם הפיסוס שהיה שם, בלי סוף צרות.
אז הם צריכים להמשיך עם זה? עכשיו, ברגע גם כן שאנחנו, בעזרת השם, ייפול לטמבלים שלנו האסימון, ויבינו איך מתנהגים עם הפלסטינאים, שהפלסטינאים הם קורבן של המאפיה הזאת, ושל החמאס עוד יותר מאיתנו, אז מה ללבנון יש נגדנו? מה לסעודיה יש נגדנו? מה יש לאיראן נגדנו, אפילו שעד שזה יקרה כבר איראן תהיה אחרת? אז מה יש לכל האנטישמי בעולם נגדנו? זה לא ימות ביום אחד, אבל זה ילך וידעך. למה? כדי שבינתיים יותר יהודים יבואו הנה. ככה אלוהים מנהל את העולם. תראה, יש די יהודים, אם אתה מבין, שאנשי המקום חיכו כל הזמן הזה, אה, שיהיה להם השלטון. כלומר, שמה יהיה להם? על מי שלכולנו אתה, אני ביחד לא יהיה יודע, על מי, השלטון. למי יש שלטון? לעם ישראל. הם חיכו לזה. כלומר, אבל מי זה הם? מי זה הם? פלסטינאים? כן, הפלחין, אה, ברור. יש לי הרבה חברים. בירדן, ששמעו עלינו, אישה בדואית בשבט מאוד מכובד, שמעה על מה שאנחנו עושים, הרימה את הידיים לשמיים, ואמרה, הבן שלה סיפר לה, סוף סוף הם מצאו אותנו. מה הם צריכים את כל האסון הזה? מי צריך את זה? טוב, אז אפילו, המשימה היא להגיע איכשהו לממשלת ישראל, ואם זה דרוש, דרך האמריקאים. כן, ככה. המשימה קודם כל שיותר ישמעו את האמת, ושישמעו את האמת גם המקבלי החלטות, והם יבואו ללמוד את העניין. למה? כי הרבה אנשים יודעים על מה שאני אומר, בייחוד אנשים קצת יותר רציניים, אבל רובם לא מאמינים בכלל. וגם אלה שמאמינים, כי מכירים אותי, יודעים שאני לא מדבר שטויות, אומרים בסדר, אבל איך אפשר בכזאת שנאה, איך אפשר לעשות משהו? אז עכשיו, מה קורה? או אלה שלא יודעים או לא מאמינים, ברגע שהם רואים את הספר שלי, אז הם, ויש כל כך הרבה דברים בספר, שאי אפשר בכלל להתווכח, אין, תתווכחי מקום אחד, יש לך 10 דברים אחרים נגד הוויכוח. אז למשל, אני בקשר עם לא מעט פלסטינאים, כולל הנכד של המופתי, חאג' אמין אל-חוסייני. אז הם יודעים את העניין. אז כשהם מספרים לאחרים, אז אומרים עליי שאני משוגע. אבל ברגע שמקבלים את הספר, אין להם מה להגיד. אין להם מה להגיד. בסך הכל, הבורות היא האסון הכי גדול של האנושות. מוחמד קרא לזה ג'הליה, שכל השבטים לא ידעו את אלוהים, ועבדו את האלילים שלהם, כל שבט בנפרד, ואז כל אחד היה לו את האל שלו, והם רבו כל הזמן ביניהם. אז הוא הביא את אלוהים כדי לאחד את כולם, ועשה מערבים, ואחר כך מהאסלאם, כוח מאוד גדול. כן, אז צריך להבין שהבורות, יש הרבה מה להגיד על הרבה דברים, אבל קודם כל הבורות, זה האסון מספר 1 של האנושות. כן, בסדר. אז היה טוב לדבר איתך. אני מקווה שנוכל להיפגש בעתיד כל כמה זמן, ותהיה אורח בתוכנית שלי. השיחה שהייתה לנו באנגלית תרוץ ביום שישי, ואני מתכוננת לערוך את האחת הזאת, אולי תוכל לעזור לי, גם למצוא תוכנה שמתרגמת כדי שיהיו כותרות. כן, אבל מתרגמת רגע. את מדברת את האנגלית לאנגלית, כדי שיהיה סאבטייטלס? לא, לא, זה קל, זה יותר קל. אני זה יש מדברת לך. על העברית, אני מדברת על העברית. מה שהיום לאנגלית, כן, כן? כן. אני אטפל בזה, אני אטפל בזה.
טוב, בסדר. אז בינתיים, אה, שנה, שנה טובה, שנה וכן, מוצלחת, כן? שיהיה לכולם שנה של הצלחה. זה לא השנה העברית היהודית, אבל זה השנה האזרחית. שנה אזרחית זה אומר הצלחה, כל המאזנים, כל הדברים. ואני רוצה עוד סיפור אחד קטן לספר. בדרום טוב, הר חברון היה סכסוך בין איזו קבוצה פלסטינאית, שבט מסוים, מאוד מכובד ומפורסם אפילו, מי שמכיר היסטוריה, לבין מתנחלים יהודים. הם לא רצו, היהודים לא רצו לעשות סולחה. סולחה כדי לסיים את הפרשה. לא רצו, ואז הבן אדם שלנו הגיע אליהם, סיפר להם על המוצא של הפלסטינאים, והכל התהפך. פתאום הם נפגשו ושמחו ונהיו חברים, ופתרו גם בעיות אחרות שמראש לא היו על השולחן, והכל מתהפך. למה אני אומר את זה? כי זה לא רק שנה חדשה, זה לא רק זה גם חנוכה. חנוכה זה החג של הניסים, וזה הנס חנוכה של החנוכה הזה, ונקווה שבעזרת השם יהיו עוד הרבה ניסים, כבר קרו הרבה ניסים, כל זה שפירקנו, במקום שאיראן וכל הגרורות שלו יתנפלו עלינו ביחד, אז אנחנו פרקים אותם אחת אחת, כן, זה נס מאוד גדול, זה מה שנקרא תורת השלבים של אלוהים. טוב, שהכל יצא לפועל. אוקיי, טוב, להתראות. להתראות.